עידן רפאל? מי זה? אני לא מאשר את מי שאני לא מכירה. מי זה עידן רפאל? וואי, הוא חתיך. מאשרת. מי נשלח לו הודעה? מכירים. לא, אבל הייתי רוצה שנכיר. מאוד. מי אתה? מה זה משנה? אימאלה. תקשיב. זה לא מתאים. היי, מישהו שלח לי הודעה. אופי, ראיתי תמונה שלך ומאז אני לא מפסיק לחשוב עלייך. מה? מי זה? עידן? מכירים? רוצה שנכיר? טוב. מה את אומרת על להיפגש? בסדר. שיר. מי אתה? עידן. מה? מה אתם הייתם עושים במקום כל אחת מהבנות? מה שאתם רואים מאחורי המסך זה לאו דווקא מה שתראו במציאות. סכנה ברשת עלולה לפגוש גם אתכם. תהיו זהירים.